להפסיק, להפסיק, כן צריך להפסיק, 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 צריך להפסיק לבלגן את הבית, צריך להפסיק לעשן אלם לייט, צריך להפסיק לנסות לתת פייט, צריך להפסיק סתם לסחוט את הזית, צריך להפסיק עם לקרוא חדשות, לעמעם התחושות, להוריד הדרישות, צריך להפסיק, כן זה די מבלבל, צריך להפסיק עם סטטיק ובן אל, צריך להפסיק עם נבחרת ישראל בכדורגל, צריך להפסיק להצדיע לדגל, צריך להפסיק עם כולנו אחד, צריך להפסיק לעמוד מהצד, צריך להפסיק לו לצעוד במצעד, צריך להפסיק עם לראות את האגד, להפסיק, להפסיק, כן צריך להפסיק, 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 כן צריך להפסיק, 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 כן צריך להפסיק, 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 צריך להפסיק לעבוד בלי הפסקה, צריך להפסיק יהודים ערבים, צריך להפסיק לפחד מאויבים, צריך להפסיק להצביע ימין, להיות שמאלנים, לתת ציונים, לרמות זקנים, לאבד מתנים, צריך להפסיק להתנהג כמו בנים, צריך להפסיק עם תרמית פירמידה, להפסיק להתבאס כי הפועל הפסידה, להפסיק עם בשר וגם עם גלידה, צריך להפסיק לשלם ביוקר, צריך להפסיק לשחק אונליין פוקר, צריך להפסיק לאונן סתם בבוקר, צריך לא לשאוף להיות יואב טוקר, צריך להפסיק כרטיסי הגרלה, מוסד ברית מילה, חתן וכלה, שיחות תחתלה, חתונות עם מגנטים, ארוחות עם הזיתים, צריך להפסיק עם שירים ארס פואטים, מבחנים פסיכומטרי, לקנות דשא סינתטי, לשלשל תטיבטי, להפסיק, להפסיק, כן צריך להפסיק, צריך להפסיק, כן צריך להפסיק, כן צריך להפסיק לעבוד בלי הפסקה, צריך להפסיק, לא נביא את המכה, צריך להפסיק מבעיות להתעלם, אני צריך להפסיק להופיע בסלם, צריך להפסיק עם כתיבה שהיא פח, צריך להפסיק, כן זה די מגוחך, צריך להפסיק לקחת כסף מאמא, צריך להפסיק לקחת כסף מאבא, צריך להפסיק לקחת כסף מהבנק, צריך להפסיק את תחושת המחנק, להפסיק את הכיבוש, את תחושת הייאוש, צריך להפסיק עם לגזום את הבוש, צריך להפסיק עם לנהוג וסמס, צריך להפסיק עם סקס מבאס, צריך להפסיק תנו השיר לא תופס, צריך להפסיק תנו השיר לא תופס, צריך להפסיק תנו השיר לא תופס, להפסיק, כן צריך להפסיק, כן צריך להפסיק, כן צריך להפסיק השחיתות, הסירחון, הלוביסטים, התופסת, צריך להפסיק לכנס את הכנסת, צריך להפסיק לא לדבר על שלום, עם תחושת הלאום, עם להתרגל להכל, עם הלמי הכי גדול, להפסיק לדבר. להפסיק את השקט, את הפחד, החרדה המטורפת מזה שתפגע במכונית, להפסיק לדמיין הלוויות של אנשים שאני אוהב, להפסיק לכתוב להם הספדים, להפסיק להירתע מריחות פה וחיבוקים, להפסיק לחפש אותה ברחוב בלי הפסקה, את החתולה שלי ואת האקסיט. להפסיק.